טוב, כן. אז היום אנחנו עם נמרוד. אני נמרוד. הוא נמרוד. כן. קוראים לו ככה. גם, זה גם השם שלי. מעבר לזה. חבר'ה, כן. טוב, אז היום אנחנו באתגר שאני המצאתי. אוקיי, אני מאוד גאה בך קודם כל, על המצאת האתגר. אתגר הסיפור. אוקיי. יש לנו 10 שניות אוקיי. לעשות סיפור שיש לו את ההתחלה, כן. את הטרגדיה באמצע וואו. ואת הסוף. אוקיי. שיטת פיקסר מה שנקרא. אני אלמד אותך מתחיל? אחר כך. כן. יש לנו 10 שניות. אוקיי. אתה מתחיל? אני אתחיל? אוקיי. אוקיי, 3, 4, ו... פעם היה חמור, אפור. אבל אז הוא נפל מצוק ונתקע למטה. בצוק? נגמר הזמן. אני אמור את כל הסיפור? אני חשבתי שאנחנו עושים את זה ביחד. בגלל זה העברתי את זה אליך. היה חמור אפור, אתה ממשיך, אני מסיים. לא? אני אעשה את הכל? אז שוב, אני דורש מההתחלה. טוב. אוקיי, 3, 4, ו... פעם היה כפיל של פיקאצ'ו, שזה היה החיים שלו, להיות כפיל של פיקאצ'ו, אבל אז הוא איבד את העבודה שלו, ופתאום פוקימון חזר למסכים, והוא הרוויח מיליון כסף. הצלחת! ייי! בדיוק 10 שניות. תודה רבה. עכשיו תורך אבל. אוקיי. אוקיי, 3. סיפור שלם, טרגי. 3. אוקיי, 3, 4, פעם הייתה את הנסיכה הכהניתה, היא נפלה מצוק, שברה את כל העצמות, לא נורא. אז עשתה מלא ניתוחים ונרפאה עד סוף. זה היה סביר. זה היה סביר. טרגי. טרגי כן, סיפור קצת לא. פחות. אוקיי, אתה רוצה טוב. שאני אעשה עוד אחד? בוא נאמר. טוב, 3, בוא נעשה עוד אחד. אוקיי. 3, 4, ו... פעם לוק סקייווקר גר על טאטווין, ופתאום הוא גילה שהאימפריה מנסה להשתלט, הוא הגיע לדאט סטאר, הצליח לנצח, אבל אובי וואן מת באמצע, אבל אבא שלו. עשיתי בלגן שלם. לא הצלחת. זה לא הצליח, לא. לא. זה יותר מדי סיפור לדחוס ב10 יד שניות. יד יד. כן. ידה ידה ידה, ידה ידה ידה. הוא ניצח. טוב, אוקיי. עכשיו אני. כן. 3, אוקיי. 4, ו... ו... פעם אחת היה דניאל, הוא היה יוטיובר, ואז היוטיובר שלו, הקטע שלו היה פנדות, ואז נסגר לו ערוץ, ואז לא. נפתח שוב. ייי! מההתחלה אמרתי שתראה. 10 שניות. טוב, סיפור ב10 שניות, אתגר מעניין. מי עכשיו סיפור ניצח? הסוף. מה זה? סיפור של הסוף. מה זה סיפור של הסוף? עכשיו אנחנו עושים ביחד סיפור. אני מתחיל את ההמשיך, אני... זה? אוקיי. 3, 4, ו... פעם היה עכבר קטן, אבל ענקי. ואז הוא הפך להיות באמת קטן. ואכל אותו חתול. ואז הוא חזר לחיים. ייי! 11 שניות. בול 11 שניות. 11 שניות. אני מחשיב את זה. זה בסדר, אני מחשיב זה את זה. בסדר. טוב, טוב, יפה. אז זהו. זה היה נחמד מאוד. נחמד כן, מאוד. אז... אוקיי, שלום לכולם, כאן ירד, וברוכים הבאים לסרטון הזה, שראיתם לפני שנייה בעצם. אני ירד, כמו שוודאי אתם כבר מבינים, וזהו הערוץ שלי. הערוץ הזה יתמקד בעיקר בוולוגים, אבל גם בגיימינג מדי פעם. אם כמובן תרצו עוד דברים, אז כמובן שתוכלו לרשום לי בתגובות כל מיני דברים שתרצו. אז תצפו להרבה כיף. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק. אם אתם רוצים לתמוך ולעוד תכנים בסגנון, תירשמו לערוץ. זה גם יתמוך בי, יראה לי שיש לי בשביל מה להמשיך, ויעשה לי אושר, בעצם יעשה לי טוב, וגם אתם תהנו מעוד תוכן כזה. ואל תפחדו להגיב כל מה שבא לכם. אם יש לכם מה לומר על תכנים שאתם רוצים שאני אעלה, או על מה אתם רוצים שאני אשפר. דרך אגב, הסרטון שראיתם עכשיו הוא סרטון די ישן, פשוט ערכתי אותו כמו שאתם רואים לפי השיער שלי, ולפי השיער שבסרטון זה בהפרש של חצי שנה בוא נאמר. לא הרבה. וזהו, בעצם